אני חושב שלאבסולוט, רק למילה אבסולוט, יש משהו כל כך אבסולוטי על התרבות הזאת, זאת אומרת, על כל מה שזה מייצג ועל כל מה שזה עושה, שאני חושב שזה דבר מדהים, ואני דווקא רציתי ללכת עם מקומות שהם קצת איזשהו, ייתנו איזשהו אפגרד מסוים לתרבות, וגם לאנושות, אבל לאנשים שביום יום אין להם את זה, יש להם את זה כרמת הפנטזיה, או ברמת החלום, או ברמת... הם רואים את זה בסרטים, הם קוראים על זה, זה לא החיים שלהם, זה גם לא החיים שלי, זאת האמנות שלי, האמנות שלי, זה לא החיים שלי, לשמחתי או לצערי, זה לא משנה. שלום, אני ניר הוד, אומן, חי בניו יורק ב-11 שנים האחרונות. לאחרונה פנו אליי מחברת וודקה אבסולוט, לעשות פרויקט שהם עושים עם אומנים במשך הרבה מאוד שנים, שזה שילוב בין אומנות והבקבוק. אני מאוד שמח לעשות את זה, וזה מאוד מעניין אותי לעשות את זה, דברים מהסוג הזה. תמיד עניין אותי לעשות שיתופי פעולה בין חברות מסחריות לבין האומנות שלי. אינטרוויו מגזין, אז עשו פה כתבה על התערוכה ועליי. יש את ארט פורום, שזה כמו הווג של עולם האומנות. מבחינתי גם לעשות את הפרויקט הזה עם אבסולוט זה עוד איזשהו לייר נורא מעניין ומדהים. בכל מה שאני עושה. מעניין אותי, אתה יודע, לוק. ולוק הוא עדיין, יש פה דברים בטיימסקור, יש דברים שאתה רואה אותם בלאס וגאס, שהם עדיין עובדים מדהים, זאת אומרת, זה משהו אייקוני. אז אני רוצה לקרוא לזה אבסולוט פוראבר, שיש משהו גם מאוד חזק בקישור בין אבסולוט, הדבר אבסולוטי, לפוראבר, זה כמעט משלים אחד את השני. אז הרבה מה... גם במילה forever או בוודקה אבסולוט תהיה מנורות, זאת אומרת, אני חושב דווקא על הלילה. יופי ומוות, משהו מאוד רומנטי, מאוד דקדנטי. אבל עדיין ניסיתי לקחת כל הדבר הזה ולעשות איזשהו משהו שלפי דעתי יהיה בו משהו מאוד יפה ביחס לכל מה שקורה שם. ככה זה בעצם איכשהו התחיל, נגיד, כל הרעיון של forever. יש פה בקבוק, יש פה פרחים, יש פה, נגיד שאני כותב, זוג פרחים, יהיו... ובלר מקדימה, זאת אומרת, הפרחים אמורים להיות בלר, הבקבוק יהיה זה, ואין כרגע זמן, אבל כמו שאתה רואה, יש פה שרשרת, כמו השרשרת הזאת, שרציתי להזמין שרשרת forever. בגיל מסוים ובמקום מסוים, אתה מבין ש... כן, הכל מרגש לי כמו ששום דבר לא מרגש אותי. לא יודע, ביום חמישי אני אוהב פיצה, ביום שלישי אני אוהב לאכול סושי, ובשבוע הבא אני יכול לשלם ביום שלישי סנה אוכל. אני מתרגש. אז הכל מדהים, שאני לא מתרגש, אז הכל נראה לי, אתה יודע, כזה סתמי וחסר משמעות. זאת אומרת, גם עניין אותי בהתחלה עם הסדר של אבסולוט, וכל מה שקורה מסביבו הוא לא אבסולוטי בעצם. שזה רק בבקבוק תמיד יש את המקום האבסולוטי הזה. איזשהו שלט שחור, וביררתי עם החברה שיש חומר, שזה סוג של אצטון שממיס את הצבע, ומה שרציתי זה שבעצם ידפיסו לי את הבקבוק בהדפסה שלא יורדת. ואז ידפיסו את זה אוטום בעצם, בהדפסה שכן יורדת, וכל הדבר הזה בעצם יהיה מומס בצורת לב, ואז הכל עם ריסוס של איירבראש, ופשוט זה הכל ינמס, כמו שבעצם יש ציורי שמן שמגלים אותם, שאחרי שמן שמנקים אותם ומתחת יש, אז זה מה שרציתי שמתחת יופיע בקבוק. אני לא איש מחשב, זאת אומרת, אני נוסע לארץ כי בעצם מה שאנחנו רואים פה זה סקיצה, זה לא התוצר הסופי. זה נגיד סקיצה שעשיתי, זה עבודה של, זה ציור מים של הזוג הזה שמתנשק. זה ככה יהיה בעצם כל השברים של הבקבוקים. אני חושב שזה נורא יפה ללכת במקום הזה או לעבר במקום הזה ודווקא לראות את כל מה שקורה, שיש פה מין איזה משהו שקשור לערס ולחורבן, ובאותה מידה יש פה משהו סופר גלם, משהו סופר דקדנט שמתקשר ללילה ולמסיבות ואפילו למושג הזה שקשור שנקרא מזל טוב מצד אחד, של שבר של זכוכית שהוא משהו מאוד כביכול טרגי שאמור להביא בעצם מזל או שמחה, ויש פה את הפרחים האלה שיש בהם משהו החל מהפרחים של וורהול ועד לפרחים שהם סופר מבחינתי סקסים מיניים והכל ביחד יוצר מן איזשהו משהו שהוא יופי מאוד ויזואלי, מאוד מפתה וגם איכשהו מאוד אבסולוטי. זה בעצם תיבות של פרפרים אמיתיים שככה הם נראים, שחלקם אני מוציא ובכוונה שובר אותם לחלקים קטנים
בא בצורות... אני פשוט קונה אותן בחנויות של טבע שיש פה. ואותם אני פשוט מניח, אני יכול להראות לכם את הצילומים המקוריים ואחרי את הציורים. זה ממש נראה דברים כאלה. במין, זה הכל ציורים. שאני אוהב גם את כל הנושא הזה של הקלוז-אפ הזה שהופך את הכל למשהו מאוד אבסטרקטי ומין איזה סוג של בלגן, של איזה צבע, אבל עדיין יש בו מין את כל השבר הזה. זאת אומרת, יש בו את כל הנושא הזה של מצד שני של יופי, מצד שני יש בזה סוג של כאב, יש בזה עדיין את המקום הזה שבו אתה מאוד מתחבר לזה מהמקום של, של הנושא הזה והצבעוניות הזאת. זאת אומרת, יש בזה משהו שעובד מבחינתי נורא נכון. ביום אחרי שאני נוחת, סידרו לי סטודיו עם צלם ועם אנשים לעשות את כל בעצם את ההפקה של הבקבוקים השבורים. רוצה לעבוד גם עם החברת שלטים בעצם מבחינת רזולוציה, לראות את כל הנושא הזה של תאורה, איזה תאורה. בתור אנשים שחיים פה קשה לראות את זה, אבל זה משהו שהוא נורא נורא נוקשה, הוא נורא עייף, הוא נורא שבע. מצד שני הוא כל כך... אלים, הוא כל כך, כאילו, it's in your face, כל אחד פה בתוך, אתה יודע, כל הזמן, כאילו, אתה יודע, אנשים נכנסים פה לתוך החיים של אנשים בצורה כל כך קיצונית, בלי שום דבר שקשור לאיזושהי סימפתיה או אלגנטיות. שאני גומר לעבוד, ממש אני גומר לעבוד כל פעם, במשך כבר הרבה שנים, לא משנה מה אני לא עושה. ממש אני מחליט שזה, שאני יודע גם אם אני גומר לעבוד, אני שומע את המוזיקה משינדלר ליסט. הבית מבחינתי זה המקום הזה שבו הוא הרבה יותר פנטזי מבחינתי. אני מקום שהוא הרבה יותר נקי, אני אוהב לשבת עם בגדים יפים, עם מוזיקה, עם אווירה מסוימת ושם דרכה אני יוצר. ביום יום בסטודיו פה אני פועל, אני מתלכלך, אני... זאת אומרת, אני גם לא מקבל החלטות רעיוניות, אני מבצע את מה שבבית יש לי, או ברחוב, או לא משנה איפה, איפה שאני בעצם מחליט מה הולך להיות.